يلا جيم اون. יש אישור להיכנס לעיגול, המשחק התחיל. אוקיי, אחד מריץ, שימו לב, זהירות בהמראות. מריץ. ארבע מריץ. קרמתי באוויר. אחד טיפוס כרגע בפלוס 25, עובר מלא לגובה מקסימום לסדר CMDS, חיבוי אורות, מאסטר ארמון. ירוק, מאסטר ארמון, חצייה חמה. שתיים. שלוש. ארבע. סדר CMS. CMDS. ארבע הייתי קצת איתי, זה שלוש, אני מאיץ. רוג'ר. פלפל כל הזמן, אם לא נעלה. פתחתי קסדה. אני פותח שמאל שלך. כן, הבנתי. חמש מייל קיר. לעשות בין המבנים, בין הזוגות? ניף. אין משהו כזה. אז אני אפתח... אני לא מופיע כמטוס מספר 1 במבנה, אני מופיע כ-4 אני רואה. אתה גובה 27? לא, 34 כבר. אז אני אחר קרמפי. אוקיי, אז תהיה עם גרמפי, תהיה עם גרמפי. ערן, שלוש, ערן, אתה שלוש, נכון? חיובי. תבוא אליי שמאלה, תבוא אליי שמאלה. רוג'ר. חכה לגרמפי. ערן, קח כיוון... 270 כדי להגיע אליי, אני אחתוך אליך. 270. עברתי לאוויר. אתם מטפסים לגובה 40? אני אזרוק את נתיקים ברגע שאני אכנס למעגל. אני לא הייתי אומר... הוא לא סוחב לי, לא יודע. אלון, קשר עין, שש שלך. יופי. יופי, נהדר, פני ימינה. לכיוון 3-1-0. רוג'ר. גרמפי. שתיים. גרמפי, קח כיוון ישיר צפון. תעשה איזה זיגזג כדי שאמיר יגיע אליך.
קיבלתי. גרמפי, אתה מספר 1 בדאטה לינק. ביף, שימו לב שהמבנה שלכם קרוב אלינו מדי. קיבלתי. ואנחנו כולנו עכשיו עושים 360 לימין. נימה. 360 לימין עכשיו. עדיין עם מבאר, זה בסדר. אלון, בזמנכם תפתחו 15 מייל. לא תהיה בעיה לצאת ולהיכנס מהמעגל? קדימה, קדימה. 360 עכשיו דרך הימין כולם. שיהיה הפרדה של 15 מייל ביניהם. תשאו לי שאתם מבצעים 360 דרך הימין, ערן אתה שם לב? אני איתך, אני שעה שש איתך. שתיים. עכשיו אתם עולים לגובה 40? אנחנו בגובה 45 אלון. אנחנו מסיימים את הפנייה הזאת במבאר מלא. אנחנו ממשיכים קדימה בוול. אוקיי. עשינו 360, יכול להיות שפתחנו קצת יותר מ-15 מייל, אין מה לעשות, אנחנו עכשיו מבאר מלא מאחוריכם. גרמפי, אמיר, קדימה, להדק את הפנייה, להישאר במבאר מלא ולהתיישר לכיוון 290, להיות בוול. קדימה, קדימה, תעדקו, תעדקו. אנוכי ושתיים, ארבע ושתיים, אנחנו פותחים קצת שמאלה ל-270. רוג'ר. גרמפי ואמיר, אתם הולכים ב-290. 290 מבאר מלא, ערן ואלון עולים לגובה 40,000. ערן, רוג'ר. 290. יש זיהוי מטרות מרחק 80 מייל, 44 גובה ו-37, שימו לב. זיהוי. תכריזו חלוקת מטרות שיהיה... אלון, אני אקח את השמאלי? גם מדי, אבל. לא, ברור, להנהל עליהם, אבל זה תכנן כבר. מוריד אף. זה מתחיל להאיץ לאט לאט. טוב, זרקתי נתיקים, אני לא מצליח להשיג את קרפי. אני איתי. אז כנראה אני אשיג אותך עוד מעט. ערן, אני פותח עוד קצת שמאלה מהם. רוג'ר. עם לב אחד בודד, גובה 41, פונה שמאלה. הם יותר מדי קרובים אליהם. חיובי, עכשיו אתם רואים על המקם, יש מעליהם ED13, ED14, ED12? כן. זה אומר שירו עליהם טילים. אוקיי? זה אומר ש-ED13, שזה כנראה נגיד יונתן, ירה טיל עליו. הנה, מישהו פעל. השמאלי הוא פן. כן. אוקיי, נדב, אנחנו מתחילים להיכנס פנימה, אנחנו עושים פרס פנימה על המגדנה שלכם. קדימה, לדעתי כולם ממשיכים קדימה חוץ מאחד מהשמאלים. אחי, אני מתייחס, גובה 30. הוא כנראה שיקר. אוקיי, ויף בלופט על זה שבגובה 30. טוב.
וקרנק שמאלה. אני על גובה 25. תדעי מגרמפי לשדר, מה אתם יורדים? רמפי, פוק 3 מתגונן. רמפ פוק 3, מתגונן. פוק 3, גובה 16 23 מייל. שם אותו בגימבל. יוצא. פאק, נפלתי. ריף, אני צריך לדבר איתך על מה שהלך פה. מישהו לוקח את גובה 14 השמאלי הנמוך? שימו לב, יש אחד שהולך עליי גובה 15. תצא אחורה. מה אמר? זה, ערן, ערן. רוג'ר, הוא כנראה איבדתי אותו במקם. יש לך 6. גובה 17, גובה 17, גובה 17. גובה 17, מאיים על גובה 4. עליי, עליי, הוא מאיים עליי. פונה לכיוון שלכם. הוא עזב אותי. יש עליו מטוסים, אנחנו... סליחה. גרמפי, אני חוזר. גם אני חוזר לגובה 16. לוקח גובה 11. לוקח גובה 11. לוקח גובה 11, בסדר, לוקח את השני. פוק 3, 21 מייל, גובה 13. מי יכול לעזור לשמש במוקד השמאלי? תן גובה, אני אתייחס אליו. נדי בחוץ. גובה 12 וגובה 19. לוקח גובה 21. אסף נפל. פוק 3 רמתי דפנסי הרן הרן נפל. רמתי דפנסי קאפי, אני מגיע. פוק 3, גובה 14. פוק 3, גובה 7. בוא נדבר על ה-VHF. אפשר לעלות שוב? בחוץ. איך נעשה מטס נוסף בטח? עוד רגע. אני
לוקח גובה 21. יש לכם סיכוי, כי הרגע היה להם אדום על אדום, אתם שניים נגד שלושה, הם כולם... סורי דבר. טיל עליי! מי נשאר? אמיר, טיל עליי! אמיר, טיל עליי! טיל נוסף עליי. שמש, יש לך עוד טיל אחד, כן? מבדש שאתה זוכר. ופנתר החטיא אותך שנייה קודם, שמש. הוריד אותו. פנתר החטיא אותך שנייה קודם. וואו, רק יוסף נשאר. הוא ביתרון של אחד בלבד. איך אתם רואים את הקרב? דרך המפה, Back to Spectators ו-F10. ויפ, אתה רוצה לשאול אותם אם נעשה עוד אחד? בטוח הם ירצו עוד.